עם תחושות מעורבות. מחד, הגדוד השלים את משימותיו בצורה ראויה ביותר, עם הצלחות טקטיות חד צדדיות ומרשימות. מנגד המלאכה לא תמה. עדיין יעדי המלחמה לא הושגו במלואם. הרבה יוזמה, קטלניות, עוצמה. יש פה מ"פים, כל המ"פים יכולים לספר על סיפור כזה או אחר, לצד משימות שדרשו את הרגישות הנכונה, בעיקר במשימה כמו הנקז. ראיתי את הפלוגות להודות, נחושות לכל משימה, מבצעות אותן בכובד ראש, במקצועיות, באחריות למשימה ולחיי החיילים. אבל ברור לי מאליו, אין לנו מדינה אחרת, אין מישהו אחר שיעשה, ולי ברור שכשאני אפנה לטורקיה ולגדוד, יהיה קשה, אבל יירתמו למשימה וככה יש. אני רוצה להזמין את הרב של הגדוד. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר רקיע מהירים ומזהירים. בצרור החיים את נשמותיהם אדוני ונחלתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. אם אלוהינו ולא אישה שומר ישראל, שם שומרך שם צבא אל ידך. נאמר השמש לא יככה וירח עליו. ערב טוב גדוד 8130, נשים יקרות, הורים יקרים ואחיי הלוחמים. אני עומד כאן נרגש ונפעם בסיום תקופה של 4.5 חודשים במילואים, מתוכם 1.5 חודשים בלחימה בעזה. התחיל באותה שבת הגבורה בשמחת תורה, שהארץ רעדה, ברגע לפני שכמעט שכחנו מה זה להיות אחים. ואז ברגע אחד, עם מברדת טבח והשפלה שחווינו, ברגע ההוא אתה נזכר שכולנו פה כאחד. נקראנו למשימה, להגנה והצלה של אחינו ואחיותינו. ואתן, נשים ומשפחות יקרות, עמדתן עם כל הקשיים הכרוכים בכך, והיו קשיים, עמדתן בגבורה, והייתם לנו למבצר עוז וגאון ללכת אל החזית. המשך המשימה לח'אן יונס היה לא קל, וגם בזה עמדנו בהצלחה רבה. ולפצועים מהגדוד כולנו בתפילה ובציפייה לרפואה שלמה במהרה. ולכם אחיי הלוחמים, שנלחמנו כתף אל כתף, ששכבנו בקור ובגשם, שנקשרו נפשותנו על שעות של צחוק ושעות של בדידות וגעגוע, ותמיד היינו אחד בשביל השני. מאחל שתמיד נזכה להגן בגבורה למולדת האהובה שלנו. עם ישראל חי. תודה רבה. החלק הבא מוקדש לכן. אתן העוגן, המעיין הנובע. אתן תומכות, עוזרות, נושאות בנטל המשפחה. עכשיו הזמן לומר תודה. זה מה שנקרא האות לגברים, לפנות לאישה, לתת לה שי צנוע. שאלתי את בן זוגי, כרמל, איך אתה מחזיק מעמד? מה שאומר אותך חזק, מתפקד. הוא ענה לי בלי לחשוב פעמיים. אני אוהב את האנשים שאיתי. אני למענם. כי כשצה"ל עוד רק תכנן את התמרון בעזה, נשות המילואים כבר היו בעיצומו של מבצע תמרון קרקעי מורכב ביותר בבית. במדים שקופים, נטולי דרגות, מתמרנות בין ילדים, קריירה, מטלות ומחלות. והיו רגעי משבר, רגעי אין ברירה, רגעי תסכול, רגעי דאגה וחרדה. את הרגעים האלה הצלחנו לצלוח בעזרת שתי מחשבות. האחת, אנחנו צריכות לתפקד כדי שאתם תוכלו לתפקד.
גאווה על הזכות להיכנס איתכם ביחד מתחת לאלונקה ולשאת בנטל. גם אם תכניסו הביתה על הנעליים את כל הבוץ של עזה, גם אם תשכחו להוריד את המושב של השירותים, עדיין אתם לגמרי בתקופה של חסד ואתם מתנה. לאט לאט הרשו לעצמכם להעמיס את מגננות הלב וליהנות מצחוק של ילד, מחיבוק ארוך, מזמן איכות טהור עם כל אחד מבני הבית. כל אחד מהם חשב עליכם בלי סוף. גם הם מתנה שלא מובנת מאליה. תהנו מזה. אנא, שמרו את הרעות הכל כך יפה ונדירה שיש ביניכם בחזית, גם בעורף, כדי להמשיך ולתמוך אחד בשני גם אחרי שתפשטו את המדים. משהו ממני ילך איתך לכל מקום, אליו תלכי, וכמו ענן כבד הוא יבכה איתך גם כשאת כבר תחייכי. בלילות שחורים קרים הוא יזכיר אותי כשאת תהי כבר רחוקה, וגם אם תסרבי הוא ישלח בשמי איזה חיוך, סליחה ונשיקה. אם את מרגישה אהבה היא לא חולשה, למה שתקחי רק משהו ממני? אני בך אשאר, עכשיו לא מוותר. קחי כבר את כולי. אני רוצה לראות את הידיים שלכם למעלה. למעלה אפשר. שיר המעלות עזרי השם עושה שמיים וארץ, אני אתן לעמוד רק לך, אל ינום שומרך, כי לא ינום אלוהים שם שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, יד ימינך, יומם השמש לא יכך, והריח בלילה, השם ישמרך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. היום שהתנפץ עליי עשה אותי קשה מדי, שכחתי מעצמי ודי הייתי
לא הייתי אני, אסגור מאחורי גבי, שוב לא יוכל לגעת בי בתהומות ליבי. טעיתי, לא הייתי אני, שבפניי הריקנות שוב לא תכה, המציאות שתחכה, שוב לא אבכה, שאתנחם מעט ואת מיד צוחקת שאת שוב לא מחבקת כמעט אני. הנה רגע הייתי אחר אם הייתי יודע שאת למי את מקרבת מרחק, למי את מתאהבת, את מי לא עוזבת. רק היית נשארת הייתי עושה אותה ונשארת. לא פשוט אבל הכל בסדר, תפסיק שתהיה שאני מתאהב. אבל אם כבר נקראנו למשימה, אין קבוצה אחרת שנרצה לבצע את המשימה איתה חוץ מהקבוצה הזאת. תודה רבה לכם. והגיבוי והפיקוד, טוביה בורנר, תודה לך אחי. תודה ענקית, תודה ענקית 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 לכם, האימהות, האבות, מגיע לכבאים, תודה כזו, הילדים שכאן והילדים שאינם, אתם המנוע האמיתי של הסיפור הזה. ממעגל הדאגה שצופה בטלוויזיה, מהר מאוד עברנו למעגל ההשפעה. עוד באותו היום נקראנו בצו 8, ועד הלילה כבר רובנו היינו בהכנות ללחימה. אבל הרוח איתנה, מה זה איתנה? איתנה מאוד. והאנשים זהב טהור, מגיע להם כפיים. מנחל עזה, דרך ח'אן יונס, מחטיבה 11 ודרך חטיבה 179 ועד חטיבה 646, צנחנים, גולני, חיל הים, חיל האוויר, זרועות המודיעין, כוחות מיוחדים ומה לא. ובשורה התחתונה, מעל 10 מבצעים, מעל 150 מחבלים מחוסלים, יותר מ100 מבנים מושמדים, 4 צבאי תת-קרקע שהיו שותפים בהשמדה שלהם, 28 תקיפות מהים ועוד 10 מהאוויר, ובעיקר אתם, כוח חד לוחם, נחוש, קטלני ונכון לכל משימה בהגנה ובהתקפת. ובידיעה כי אנחנו משאירים אחרינו אויב רעב, עייף, מותש ומבולבל, ואנחנו בדרך לניצחון ענק. להחזיר את אחינו ואחיותינו הביתה בשלום ולחזק חזרה את הכבוד הלאומי. אין לי ספק כי חלקנו במערכה סייע רבות בפרמטרים האלה, וכולי תפילה כי כקרוב נראינו בהאשמת חלק זה במשימה ושכולם יחזרו הביתה בשלום. אתם נשות חיל אדירות, באמת אנחנו עפר לרגליכם, עפר. החוסן שלנו נבע מהעוצמה שלכם, ורגשי הודיה והערכה אדירה על הזכות להיות המפקד שלכם במלחמה הזאת. משפחת 8130 בחזית ובעורף, בעבר, בהווה וכמובן בעתיד. אני אוהב אתכם.